שני האלבומים הראשונים. על פי הסדר, קודם האלבום הראשון, ומיד אחריו האלבום השני. זה גם על פי סדר ההקלטה. זאת אומרת, לפעמים אמן בונה את המופע עם איזושהי התפתחות כלפי מעלה, והוא שומר שיר מסוים לשיא. אבל לא ככה חושבים בדיסק. יש כל מיני שיאים שמתחילים ישר על ההתחלה, ובסיום זה נגמר חלש כזה. אבל אנחנו נאמנים, אנחנו נעשה בדיוק כמו שזה הוקלט. ויש לי גם מילים, כי יש שירים שאני לא זוכר את הטקסטים שלהם. וחלק אני זוכר, לא הכל, אבל כשאני נזכר שאני שכחתי, אני לא מספיק לקרוא את המילה הנכונה. ייתכן ותתקלו בבעיה כלשהי, אבל אני סומך עליכם שאתם תסתדרו. הכל יהיה בסדר, מבחינה. אז זהו, עכשיו את הנגנים אני מציג רק אם הם טועים טעות איומה. אז עליהם לשאוף שלא יכירו אותם. נכון, יאיר? הוא תמיד טועה, אגב, אני כבר לא אכפת. נתחיל? בסדר? טוב. כשאלוהים אמר בפעם הראשונה יהי אור, הוא התכוון שלא יהיה פה חשוב. הוא לא חשב באותו רגע על השמיים, אבל העצים כבר החלו לפעמים במים, וציפורים קיבלו אוויר בגוף. על השמיים הרוח הראשונה על עצמם, לי,
No.